שלום לכם, ערב טוב, ברוכים הבאים לערוץ הספורט. אנחנו בחמי סטארס, עם בני יהודה נגד מכבי הרצליה. תראות היציאה קדימה, פדידה רוצה לקבל את הכדור, פדידה מקבל את הכדור, ובסוף, אולי עכשיו, בעיטה הזאת, החוצה. יש שם זעקה, האמת, על חוסר המסירה של ויניניו. והאמת, תסתכלו שמאלה, איזו פריצה יפה של אופק קובדיה, נתן את הכדור. לא רוצה להעיף כדורים סתם, ועכשיו היא יכולה לשלם על זה ביוקר, כי פדידה מוסר, והביתה, אין ביתה עדיין, יוצא, עכשיו היא באה, וזה, החוצה. על טעויות בדרך כלל משלמים במזומן, הפעם לבני יהודה לגמרי היה מזל. הביתה הזאת לא מדויקת. אבל אנחנו רושמים מצב למכבי הרצליה, קסטרו מנצח. יפה מאוד הכדור של קסטרו לתוך הרחבה. בני יהודה רוצה שער מזה. סלמי! החוצה! עוד ניסיון נהדר של בני יהודה. איך הצליחה להשתחרר שם מהפינה עם עובדיה וסלמי. בסוף לא מצליח לבוא. תראו את זה שוב, איך בסוף מכוח כל הדבר אתה מצליח להקפיץ כדור, לתת אותו. דולב אזרואל כאן עם הפס. שוב לקסטרו. בני יהודה יכולים לייצר לעצמם עוד מצב. קסטרו, עובר, קסטרו, לאמצע, עכשיו, פנימה! הנה זה בא! תנו לו מצב אחד וזה מספיק! הוא קילר ברחבה! קיל יצחק, 1-0 לבני יהודה. הוא לא היה במשחק, הנה הוא מסמן. תנו לי רק פעם אחת! רק כדור טוב אחד! איזה חלוץ על! חלוץ אדיר, קיל יצחק. 1-0 לבני יהודה. איזה אהבה הוא מקבל, מדהים. תראו את זה, קסטרו, עובר את עובדיה. נותן לו את ההקפצה, ופעם אחת צריך לברוח מההגנה. וזו נגיחה כל כך קשה. גיל יצחק, זה הולך לבן שימול, צריך לתת כדור טוב. זה מה שהוא עושה, 2-0! ענק, מדהים, נפלא, יופי בני יהודה. 2-0, עמית כהן, שחרר חיוך אדום מאמן. ככה עושים את זה. אמרנו על בן שימול שהוא יודע לתת כדורים, שבנוער של מכבי חיפה הוא נתן כדורים גדולים, היו לו דיסטוס ספרתי של בישולים, אבל למעלה מ-20 בישולים לעונה. עכשיו ראיתם דוגמה מה הוא יודע לעשות. אנחנו עם ישראל נגד איטליה. או, זה טעות, הנה הרצליה, כובשת! אור אינברום! עושה 2-1, הרצליה נהנית מהטעויות של בני יהודה. היו לא מעט כאלה במהלך המשחק עם איבודי כדור, אבל כשזה בתוך הרחבה ככה, אז אינברום מסתובב, מוצא את עצמו לבד לגמרי, וכובש. טעות של הבקע, אינברום אל הרשת. 2-1. הכל פתוח. תן לרביבו, מאשר לו טוב, ואתר! וואו, למשקוף, איזה מהלך גדול. איזה מהלך יפה יפה, זה כדורגל של ליגת העל. נראה מה היא עושה, איזו בעיטה מרחוק. ורוי ססון, כמעט זה בורח לו. ולא כמעט, זה ברח לו. עם הבקלים בהתקפה, אינברום מקבל, בועט אינברום! הצירה של רוי ססון, לא נגמר, עכשיו הבבא, צריך להעיף את זה משם. הבבא, זה הכדור הנוסף של אינברום. והעדיפה של רוי ססון. הדור הזה של בן שימול נשאר בתוך המגרש. ההצטרפות מגיעה לתוך הרחבה, וזה לא מספיק טוב. גינסבורג בורח לו הכדור! 3! כן! לא! אין 3! קריב! גם לא! אמרנו שעל טעויות משלמים, במקרה הזה גינסבורג. כמה מזל היה לו. תראו את זה. זה הכדור לגינסבורג, הכי פשוט, לידיים, אבל בורח. וכמעט, כמעט אל הרשת בשנייה האחרונה הוא מציל את הביתה של שובל גוזלן. הקבוצות לא מדויקות, והנה נאורי קריב מקבל הזדמנות לסגור סיפור. גוזלן באמצע, גם אלירן עטר, נאורי קריב, 3! בני יהודה, 3! הרצליה 1! נאורי קריב מקודם החטיא, עכשיו הוא שם בפנים. בתוך תוספת הזמן, נאורי קריב סוגר סיפור עם מחלקת הנוער אל הבוגרים ואל הרשת. הפקרות בהגנה של הרצליה ונאורי קריב. סיום המשחק, 3-1, בני יהודה מנצחת את מכבי הרצליה.